תושבי עמק חפר מנהלים מאבק עיקש בכוונות המדינה להקים סמוך לביתם מתקן לזיקוק גז ממאגר לוויתן. השבוע התקיימה ישיבה בוועדה המחוזית לתכנון ובנייה כדי לדון בהתנגדויות התושבים. זאת לאחר שהוועדה הארצית לתכנון ובנייה כבר אישרה את הקמת מתקני הזיקוק ביבשה. הזיקוק של הגז. תקלה או חבלה. אכן, עם גילוי מאגרי הגז בחופי ישראל, נפתח עידן חדש באספקת אנרגיה ירוקה. אך האופן שבו מועצים הליכי התכנון כדי לספק את רצונם של היזמים להרוויח מהר, הוא כמובן על חשבון הציבור. סוגיה נוספת בעניין הגז היא הריכוזיות וחלוקת הזיכיונות וההטבות לתאגידי האנרגיה. השבוע פורסם כי המדינה הבטיחה הטבות בשווי 5 מיליארד שקלים לבעלי מאגר הגז תמר, גם הוא מקבוצת תשובה. אין ספק שנושא הגז צפוי להישאר על סדר היום בזמן הקרוב.